עכשיו, הסוגיות שאני הולך להעלות הן לא פשוטות. אני מקווה שיהיה לכם, תהיה לכם ההזדמנות לקרוא את הספר עצמו ממש. אוקיי? אבל פה אני אגע רק בכמה דברים, אז בואו נתחיל עם הרקע הדמוגרפי של מדינת ישראל. זה מאוד חשוב, כי בתוך הרקע הזה הולכים להתפתח כל מיני דברים. אוקיי? רקע היסטורי, קודם כל של העם היהודי, החבר'ה שפה שהם ממגזרים אחרים, תהיו קצת סבלניים, אני אגיע גם למגזרים האחרים. אוקיי? אם כבר הזכרתי את זה, אז אני אעשה את זה ממש בקצרה. הקונטקסט ההיסטורי של מדינת ישראל הוא לא פשוט, הוא עמוס מאוד בניואנסים, הוא עמוס מאוד בנרטיבים, ויש לנו ויכוח גדול עם השכנים שלנו בכלל, על אמיתותו או לא אמיתותו. אני יוצא מנקודת הנחה שרוב רובו הוא אמת, אם כי יש סביר להניח שכמו כל סיפור ונרטיב היסטורי שקבוצה מספרת לעצמה, יש בו פה ושם, אני יודע מה, נקרא לזה אולי הגזמות, אולי אידיוקים, אבל זה לא משנה, הסיפור הגדול הוא סיפור מאוד משמעותי, אחרת לא היינו פה, אתם ואני, בשנת 2020 ו-2021, ותקווה לעוד הרבה מאוד שנים. שוב, מנקודת מבט מדעית, כמובן, המדע פה הוא חשוב לי, ולא נרטיבים דתיים ונרטיבים מגויסים. למיטב ידיעתנו, לפני כ-3,000 שנה, 1,000 לפני הספירה, היו באזור הזה בערך משהו כמו 300,000 אנשים שבאותם ימים קראו לעצמם עברים. אוקיי? יהודים התחילו להיקרא רק כ-500 שנה לאחר מכן, התחלנו להיקרא יהודים רק כ-500 שנה לאחר מכן, כאשר בית ראשון נחרב, ולמעשה השבט יהודה הפך להיות הדומיננטי, שאר השבטים התפזרו להם. אוקיי? הנרטיב הדתי, דרך אגב, היהודי מדבר על כך שהיו לפני כ-1,000 שנה פה 2.5-3 מיליון איש. אז זה המדע כבר לא מקבל. יש גם, אגב, אנשים, יש גם אנשי דת יהודים, חז"ל, שמדברים שגם אותו מספר של 60 ריבו בני 20 ומעלה, זה רק סמל למשהו. המדע טוען שלא יכול להיות שבאזור הזה, באותם ימים היו 3 מיליון איש, לא היה מספיק מים בשביל הקבוצה הזו, לא היה מספיק חקלאות וכן הלאה וכן הלאה. לכן הערכה היא בערך כ-300,000 איש. המדע אגב טוען שהיהודים, אותם ימים שקראו להם עברים, הם למעשה תוצאה של קבוצות גדולות של עבדים, שחלק מהם היו פעם כנענים, אוקיי? זה מה שהמדע טוען. אבל זה לפני 3,000 שנה, אני אקפוץ בזמן, לפני 700 שנה, כמובן היה חורבן בית ראשון, באמצע האלף לפני הספירה, ואחרי זה חורבן בית שני, בתחילת הספירה, 70 לספירה, והיהודים התפזרו בכל העולם, ולפני כ-700 שנה הייתה תקופה מאוד מיוחדת בהיסטוריה של העם היהודי, קוראים לזה תור הזהב בספרד, שהיינו בעצם נתינים של השלטון המוסלמי, כאשר המוסלמים שלטו בספרד. וההערכה היא שהיו בערך כ-1,000,000 יהודים בעולם, ומתוכם היו כ-700,000. באזור ספרד ופורטוגל. כ-70% מהעם היהודי התרכז שם. ואז הנוצרים כבשו בחזרה את ספרד, וקמה אינקוויזיציה, ובא השלב שבו היה גירוש ספרד, לפני כ-500 שנה,
ומתום אותם 700,000 יהודים שהיו בספרד, פחות או יותר בין 300,000 ל-400,000 יצאו, והשאר נטמעו באזור, אוקיי? הפכו להיות אנוסים, מה שאנחנו קוראים להם, בעיקר קבוצה גדולה מאוד בפורטוגל, ולמעשה בקושי לאט לאט התחלנו לצבור מספרים. הגירוש פיזר את אלה שיצאו במזרח אירופה ובצפון אמריקה, והגיעו עד טורקיה. אני מניח שאתם מבינים ואתם יודעים את ההיסטוריה. אז עד אשר לפני כ-200 שנה, העם היהודי מנה כ3 מיליון איש. אוקיי? ואז קורה משהו בלתי רגיל, תוך 140 שנה בלבד, העם הזה עושה קפיצה מטורפת מבחינה דמוגרפית, ושזה המון סיבות, לא ניגע בהם כרגע, ואנחנו מדברים בערך על בין 17 ל-18 מיליון יהודים. באותה תקופה, מ-1800 עד מלחמת העולם השנייה, העולם, הדמוגרפיה העולמית עלתה ממיליארד ל-3 מיליארד איש. והעם היהודי עשה פי 6. אגב, מתוך אותם 18 מיליון יהודים, היו כ-12 מיליון יהודים באירופה. וכשמדברים על אירופה, מדברים מאנגליה וחלה בטורקיה. אוקיי? ואז כמובן בא משבר הגדול, מלחמת העולם השנייה, השואה, זה גידול שהפחיד מאוד את הגרמנים והפחיד מאוד את האירופאים, והייתה ריאקציה כנגד הגידול הזה. והריאקציה הייתה מאוד מאוד קשה. אנחנו מדברים שתוך 5 שנים מחצית מיהדות אירופה הושמדה, ולמעשה שליש מהעם היהודי הושמד. וזה המשבר השני בגודלו שהיה בהיסטוריה של העם היהודי. היה משבר אחר יותר גדול, שכמעט חוסל כל העם היהודי, אבל לא נדבר על זה כרגע. אוקיי? אבל אנחנו, זה המשבר היותר קרוב אלינו. כמה אנחנו היום יהודים בעולם? כשאני מדבר על יהודים, אני מדבר על כל מי שאומר שהוא יהודי. אוקיי? תזכרו. אני לא מדבר רק לפי ההלכה האורתודוקסית. אני מדבר כל מי שאומר שהוא יהודי. זו הגדרה מרחיבה. ואף על פי כן, אנחנו מדברים היום על בערך 14,800,000 יהודים בכל רחבי העולם. אוקיי? והקונטקסט ההיסטורי שלנו הוא שאנחנו עדיין בשלבי התאוששות מהמשבר הגדול של המאה ה-20. זה הקונטקסט ההיסטורי שלנו, זה משפיע על הדעות שלנו הפוליטיות, זה משפיע על הזהות הישראלית, זה משפיע על לאומיות הישראלית, זה משפיע על כל דבר שמתרחש פה. זה הרקע הגדול שיושב לנו מאחורי הראש. אוקיי? וזה עדיין פועל עלינו גדול בצורה רצינית מאוד. לדעתי, לעניות דעתי, זה מה שהשכנים שלנו לא מבינים כלפי העם היהודי. הם לא מבינים מה מניע אותנו, הם לא מבינים מה מפחיד אותנו, ולכן הם גם מעלים כל הזמן את רף הפחד, והתוצאה היא שאנחנו לא מצליחים להגיע לאיזשהו הבנה, הסכם איתם, כי אנחנו מפחידים אותם, אנחנו גם מפחידים אותם בזה שאנחנו גדלים פה, והם לא מבינים שאנחנו עוד יותר מפוחדים. אוקיי? וכדי שתבינו בעצם מה באמת מפחיד אותנו, אז תזכרו את שני המספרים הבאים. אם לא הייתה שואה ומדינת ישראל הייתה קמה, וכל אלה שאומרים שמדינת ישראל קמה בגלל השואה הם טועים ומתאים, מדינת ישראל הייתה קמה בכל מקרה, בלי קשר אם יש שואה או לא שואה. השכנים שלנו מחזיקים בדעה שאילו לא הייתה שואה, אז לא הייתה קמה מדינת ישראל, וזה בכלל לא נכון היסטורית. אוקיי, אז היה לוקח עוד 2 שנים, מה זה חשוב, אבל הייתה קמה מדינת ישראל. אז אם לא הייתה שואה והייתה קמה מדינת ישראל, הערכה שפרופסור דלה פרגולה ופרופסור אניטה שפירה מדברים עליה, היא שהיום היו בעולם 34 מיליון יהודים.
זה ענק, זה גדול מאוד, זה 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 מועקה תת מודעת קולקטיבית מאוד כבדה, וזה הופך אותנו למאוד מפוחדים, ובשביל זה אנחנו גם אגרסיביים, ובשביל זה אנחנו גם לא ניתן לאף אחד לאיים עלינו עוד פעם. וזה מוביל הרבה מאוד מסקנות והרבה מאוד פעולות שמדינת ישראל עושה. מספר שני, לא פחות חשוב, אפילו יותר אם תרצו, זה אילו הייתה מתרחשת שואה ולא הייתה קמה מדינת ישראל, אז ההערכה היא שאנחנו היינו היום מחצית מהעם היהודי בעולם. וסביר להניח שהיינו קבוצה מאוד מאוד זניחה, לפי קצב ההתרבות של העולם, של בערך כ-8 מיליארד איש היום. זה הקונטקסט ההיסטורי הדמוגרפי, שמרביתנו אפילו לא שמים לב אליו. מרביתנו אפילו לא חושבים עליו ביום יום, אבל הוא מכתיב לנו הכל כמעט. כמה היום יש במדינת ישראל? עד עכשיו דיברנו כמה יהודים בעולם, כמה במדינת ישראל. אז אנחנו מדברים היום על 9.3 מיליון תושבים במדינת ישראל, אזרחים, אוקיי? אבל דבר בלתי רגיל התרחש, והוא שבפעם הראשונה, אחרי 2600 שנה מאז חורבן בית ראשון, שבו 45% מהעם היהודי יושב בארץ ישראל. אוקיי, אנחנו כרגע כ-7 מיליון יהודים בארץ ישראל, 2 מיליון בני מיעוטים, כ-0.5 מיליון כל מיני קבוצות אחרות שאי אפשר להגדיר אותם, הם בין אם הם צאצאים של שליש או רביע או שמינית יהודים, שלא מוגדרים כיהודים פה במדינת ישראל, אבל הם גרים פה מחוק השבות. אוקיי, זה ממש כ-0.5 מיליון איש. הלשכה לסטטיסטיקה מכניסה את הקבוצה הזו כחלק מבני המיעוטים, וזאת טעות אופטית קשה מאוד. יש לי ויכוח קשה מאוד בסוגיה הזו עם מי שעושה את הסטטיסטיקות הללו בלשכה לסטטיסטיקה. אי אפשר להגדיר את האנשים הללו כבני מיעוטים. אוקיי? ויש עוד קצת איזה 160 אלף עובדים זרים שהם במעמד של עובדים ומעמד חוקי במדינת ישראל. כל מי שנמצא פה לא חוקי, אז הערכות הם כמה עשרות אלפים איש, כל פעם אני שומע מספר אחר, אבל זה פחות או יותר תמונת המצב. עכשיו, למה תמונת המצב הזו מאוד חשובה? כי למעשה זו פעם ראשונה אחר 2600 שנה שהקהילה הגדולה ביותר יושבת בארץ ישראל, קהילת היהודים הגדולה ביותר. זאת אומרת, אנחנו עברנו איזשהו סף בהיסטוריה, אין ממנו חזרה. אוקיי? וזה הולך לשנות את הכל. אותי מעניין איך זה הולך לשנות. אוקיי? ואם אתם רוצים לראות איך זה מפוזר היום בעולם, הנה ככה, בערך פחות מ-6 מיליון בארצות הברית, כאשר ארצות הברית הייתה קהילה גדולה ביותר מאז מלחמת העולם השנייה. לפני מלחמת העולם השנייה, הקהילה היהודית הגדולה ביותר הייתה בפולין, 3 עד 3.5 מיליון יהודים. אחרי זה הפכה להיות הקהילה האמריקאית, לאורך הרבה זמן 6 מיליון, ואתם רואים, יש עדיין פיזור, זה מספרים מלפני כשנה. פחות או יותר, יש עדיין כ-55% מהעם היהודי בתפוצות, אבל הדבר הכי מעניין זה המגמות, כי המגמות הן שאומרות למעשה, או מספרות לנו על האתגרים ועל הסוגיות ועל הדיונים שעוד יהיו כאן. ואני כרגע הולך לעבור איתכם קצת על כמה רעיונות מהספר הזה. אוקיי, אגב, הספר באנגלית יצא ממש אתמול. מי שדובר אנגלית, הוא יצא בהוצאת Cambridge Scholars בלונדון. אוקיי? אז מתוך הספר אני הולך לעסוק
בכמה דברים קטנים, אני לא ארחיב את העירייה על כל הספר, אלא כמה דברים עיקריים שהם יותר עוסקים בהגדרת הזהות של מדינת ישראל. שזה אנחנו כרגע נמצאים בדיוק באותה תקופה שאנחנו עוסקים, הקבוצות השונות במדינת ישראל עוסקות במה זה מדינת ישראל, מה זה מדינה יהודית, מה זה מדינה ליהודים, מה זה מדינה עם בני מיעוטים, מה הפוליטיקה של כזו ישות. אוקיי? אז לפני כן מגמה מאוד חשובה, שתי מגמות מאוד חשובות שהן מצביעות על הוקטור של ההתפתחות הדמוגרפית במדינת ישראל, שתחזק את הסוגיות שאני הולך לדבר עליהן. 2050 אנחנו מדברים שיהיו בחזרה 18 מיליון יהודים בעולם, זאת אומרת לוקח לעם היהודי 100 שנה להתאושש המשבר הגדול של המאה ה-20, ואנחנו נהיה 65% מהעם היהודי בארץ ישראל. זה אוטוטו 30 שנה, זה כלום. מה שמעניין הוא שאנחנו נהיה בערך 12 מיליון יהודים ו4 מיליון בני מיעוטים. אוקיי, כולל אחרים פה הכנסתי. וזה מאוד משמעותי, כי לפני מלחמת העולם השנייה היו 18 מיליון יהודים בעולם, 12 מיליון מתוכם באירופה. 100 שנה לאחר מכן תמונת ראי מאוד משמעותית. ואף על פי כן מדינת ישראל היא כנראה אחת המדינות היחידות שעומדות להכפיל את האוכלוסייה שלה, כמעט להכפיל את האוכלוסייה שלה תוך 30 שנה, שזה אתגר תכנוני ואתגר כלכלי, ואתגר חינוכי ואתגר טכנולוגי. יש פה מלא מלא אתגרים שמחכים לדור שלכם, וכל אחד פינת אלוהים הקטנה שלו יצטרך לטפל בזה. עכשיו, בלי לראות את האופק הזה, אז אנחנו מקבלים החלטות עם אופק מיניאטורי, וחבל. אוקיי? שאלה הגדולה יותר כמובן, כמה יהיו פה בסוף המאה ה-21, ניתן לכם את הערכה של האום, וניתן לכם גם את הערכה של כמה מחקרים שאני מכיר. האום מדבר על כך שבשנת 2100, 80% מהעם היהודי יהיה מרוכז פה. אף פעם לא היה מרוכז 80% מהעם היהודי בארץ ישראל. אפילו לא בימי המלכים. כל הזמן אנשים יצאו מכאן. יצאו למצרים, יצאו ליוון, יצאו כל הזמן, אנשים נסעו. כל הזמן. אם אתם חושבים שאנחנו נמצאים בתקופה שאנשים יוצאים, כל הזמן אנשים זזו. אוקיי? אחד הדברים המעניינים שעומדים לאפיין את האוכלוסייה הזו בסוף המאה ה-21, זה שקבוצת בני המיעוטים לא תגדל. ואחת הסיבות לכך היא שבני מיעוטים בדרך כלל היו תמיד בתרבויות שונות לאורך אלפי שנים. אבל מה שאתה רואה הוא שלאורך זמן מה, 4 דורות פלוס פחות או יותר, חלק מבני המיעוטים מצטרפים לרוב. כי קשה להיות בן מיעוטים. מאוד קשה. אוקיי? ואז הם מצטרפים לרוב בכל מיני שיטות, בין אם זה בחזקה או ממש מתגיירים. אנחנו קוראים לזה מתבוללים. אוקיי? אחוזי התבוללות היום של יהודי ארצות הברית למשל, 60%. 60% מהם מפסיקים להיות יהודים. עכשיו, גם פה אנחנו נראה את התופעה הזו. היא כמובן נראית בלתי הגיונית כרגע, אבל זו תופעה מאוד הגיונית מנקודת מבט של ניתוח מערכת. אגב, לא מעט מאנשים שבני המיעוטים פה במדינת ישראל, בכל מיני מקומות פה בארץ, אנחנו יודעים שפעם אבות אבותיהם היו יהודים, והם מתאסלמו. קשה להיות יהודי כשהסביבה שלך היא מוסלמית. ויש אפילו קבוצות שעד היום אפילו בסתר מניחים תפילין. יש קבוצה אחת ידועה מאוד בהר חברון, שהם הם מוסלמים והם מחשיבים את עצמם פלסטינים, אבל בסתר הם מניחים תפילין, חלק מהם. למה? כי יש להם איזה מסורת שאבות אבות אבותיהם הניחו תפילין. אז ודאי שהם היו יהודים פעם. גם בני מיעוטים היום, אנחנו מתחילים לראות את התופעה הזו. התופעה הזו בא לידי ביטוי משלה האחרונה, שאנשים לא רוצים לגור, בני מיעוטים רבים לא רוצים לגור בקהילות שלהם. הם רוצים לגור בקהילות נורמליות, בתל אביב, בנתניה, בכל מה, הם רוצים להיות חלק מהעם הזה.
אז לוקח עוד דור ועוד שני דורות, ואז הילדים שלהם אומרים, טוב, אז מה, אז אנחנו רוצים להיות שייכים לרוב. קשה להיות שייך למיעוט. וזה לא פשוט לומר את זה היום, אבל פעם פחדתי אפילו לומר את הדברים הללו בכל, אבל חייבים להגיד את הדברים. זה מגמות שמתפתחות בצורה טבעית, כמעט בכל תרבות, בכל מדינה, זה אלפי שנים. עכשיו, זה המספרים של האום. אני מכיר תסריט אחר שמדבר שכבר בשנת 2065, זה מה שהולך להיות במדינת ישראל. שזה אתגר בלתי רגיל. בלתי רגיל. אני לא בטוח כמה המערכות שלנו היום מבינות את גודל האתגר. זה אתגר של תכנון ערים, זה אתגר תעשייתי, זה אתגר חינוכי. אתם, אם אתם לא תבינו את זה, אתם הולכים לחיות במאה ה-21. רוב רובכם, אם ירצה השם, אתם עוד תהיו פה בסוף המאה ה-21. אתם תראו את המאה ה-21. ואתם תגיעו לגיל 40 ו-50 ו-60 ותהיו מנהלים בכירים בכל מוסד שאתם תהיו בו. 95% מכם יהיו מנהלים בכירים. אתם לא יודעים את זה, אבל זה סיפור אחר. אם אתם לא תבינו את האתגר ההיסטורי שיש לדור שלכם, אז הלך על הילדים שלכם. הלך על הילדים שלכם, הלך עליהם. זה אומר שאנחנו נהיה במדינה שהיא כמו מומבאי בהודו. הכל צפוף, הכל רועש, הכל מלוכלך, הכל, הכל, הכל. זה לא מקום שאתם ואני היינו רוצים לחיות בו. וזה אתגר לא פשוט. שזה אומר שאנחנו צריכים תוך 80 שנה לבנות עוד שתי מדינות פה. אוקיי? אל תסתכלו על האיור. אני לא בטוח בכלל שגבולות ארץ ישראל יהיו מה שאתם רואים פה, בסוף המאה ה-21. יכול להיות הרבה פחות מזה, יכול להיות אפילו יותר מזה. הגבולות זה סוגיה אחרת לחלוטין, שדורשת דיון אחר. בפעם הקודמת קצת דיפרתי על זה. אוקיי? טוב, זה הרקע. עכשיו, בתוך הרקע הזה, מה הם בעצם האתגרים הרציניים שעומדים בפני האוכלוסייה שיושבת בארץ ישראל? אז אני אדבר קודם כל על העם היהודי, אבל יש לו השלכות מרחיקות לכת, גם על בני המיעוטים בתוכן. אוקיי? אמנם הפוקוס שלי היה העם היהודי, אבל המון המון סוגיות של העם היהודי, יש להם השלכות על הרבה מאוד מגזרים שהם לא יהודים פה. אוקיי? אני לוקח את המונח הזה שנקרא קיום על סף תהום. זו התחושה של היהודי מאז ומתמיד. בכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו. זה חוויה אקזיסטנציאלית שמלווה את היהודי כבר אלפי שנים. אפילו במדינת ישראל, זו החוויה שלנו. החוויה שלנו שאוטוטו זה... שורפים לנו את כל המכוניות בלוד ברמלה, ואוטוטו יורים עלינו טיל גרעיני, ואוטוטו, אוטוטו, כל הזמן. אנחנו בחוויה כזו של קיום על סף תהום. אגב, אנחנו לא היחידים בעולם, אנחנו לא הקבוצה היחידה בעולם שחיה בחוויה כזו. אוקיי? ומתוך זה, מתוך מחקר משווה עם קבוצות אחרות, אני הולך לומר כמה דברים. אוקיי? כדי שזה יהיה ברור, אני רוצה לספר או להשתמש באנלוגיה של מרקו פולו כדי להסביר את החוויה הזו. בספר של מרקו פולו יש סיפור מעניין, כאשר הקיסר המונגולי שואל אותו, תגיד לי, מאיפה באת? מאיפה אתה פתאום נחת עלינו כאן? אז מרקו פולו מספר לו סיפור נחמד. הוא אומר לו, אני מגיע מעיר שנקראת אוקטביה. אוקיי? זו עיר, ככה הוא מספר לו, שיושבת על קורי הכביש, והיא תלויה על סף תהום. האנשים בעיר הזו, מה שהם עושים כל הזמן, זה לחזק את הקורים ואת השלשלאות, כדי שהעיר הזו לא תתמוטט. אוקיי? כמובן, האנלוגיה של מרקו פולו היא אנלוגיה מעניינת. הוא בא ואומר, אנחנו בעצם יצורים אנושיים
שאנחנו כל הזמן מתהלכים בתחושה שאוטוטו הכל, אוטוטו הכל הולך. אוטוטו אנחנו מתים, אוטוטו זה, אנחנו נהיים חולים, אוטוטו העולם מתפוצץ, אוטוטו המים עולים על גדותיהם בים, אוטוטו הקרחונים זה, נמסים, אוטוטו איזה, אני יודע, אסטרואיד מכה בכדור הארץ, והמין האנושי ייכחד. כל הזמן אנחנו מתהלכים בתחושה הקיומית הזו, של ביטחון מאוד מאוד רעוע, לקיום האנושי שלנו. והוא אומר לו, אני מגיע ממקום שאנחנו כל הזמן רק מסדרים ומתקנים, כדי קצת להעלות את הביטחון הקיומי שלנו. אז אני לוקח את האנלוגיה הזו של מרקו פולו, ומשתמש בה כדי לומר, כדי לספר, כדי להבין קצת יותר טוב את תחושת הקיום על, על, על פי תהום שמלווה את הישראלי ואת היהודי זה אלפי שנים. אוקיי? אגב, יש עיר כזו מאוד מוזרה בספרד, קוראים לה רונדה, היא ממש בנויה ככה על צוקים מאוד גבוהים, אם יצא למישהו פעם להיות שם, זה חוויה יפה, מאוד מעניינת, ככה זה נראה עיר שלמה. אוקיי, אז אני לוקח את האנלוגיה הזו ואומר ככה, למעשה, העם היהודי לאורך אלפי שנים, מאז חורבן בית ראשון נקרא לזה, אוקיי, חי בתחושה של פתאום, אבל הוא מונח על איזושהי, רשת של קורי עכביש שבנויה מארבעה סוגי חבלים, ארבעה סוגי קורים. אוקיי? מיד אני אדבר על ארבעה סוגי הקורים הללו, החבלים הללו. מה שקרה ב-200 השנים האחרונות, זה ש... ארבעת החבלים הללו לפני כן היו שזורים יחד, והם היו חזקים. וכל יהודי לאורך אלפי שנים האחרונות, או שעמד על הקורים הללו בביטחון כלשהו, או שיצא. ולאורך אלפי שנים, רוב הזמן אנשים יצאו מהעם היהודי. מה שקרה ב-200 השנים האחרונות, זה שארבעת החבלים הללו התפרקו והפכו להיות ארבעה נפרדים. לפני כן הם היו שזורים יחד, וב-200 השנים האחרונות ארבעת החבלים הללו נפרדו. וארבעת החבלים הללו הם אלה. אוקיי? זה קבוצה של אנשים, אם אתם רוצים, אתם יכולים מיד לראות איך זה משתקף היום בחברה הישראלית. אוקיי? אנשים תופסים את הקיום היהודי שלהם כקיום הלכתי, ואומרים ללא הלכה, אין בכלל יהדות. ומי שלא יהיה על החבל הזה, אז סופו ללכת לאובדון. זה החבל הראשון, החבל השני, זה קבוצה של אנשים שטוענים שלא, היהדות היא לא רק הלכה. זה פן אחד של היהדות. הפן היותר חשוב של היהדות זה הפן התרבותי. זה, זה, זה עם, זה, זה תפיסת, זה תפיסה תרבותית, היא לא תפיסה דתית. והקבוצה שעומדת על החבל הזה טוענת, שמי שיעמוד על, על חבל אחר, הוא זה שיפול, הוא זה שיעלם. מי שיעלם זה מי שחושב שאפשר לחיות רק על פי הלכה. הקבוצה השלישית זו קבוצה שרואה בעם היהודי אומה לשונית וטריטוריאלית. אוקיי? אתם רואים את, פה בצד בסוגריים את ההוגים שנקטו בתפיסה הזו, למשל התפיסה של קבוצת תרבות, אחד העם, גורדון, ביאליק, הקבוצה שאנחנו אומה לשונית, כמו שיש פרנקופונים ואנגלוסקסים, יש גם עבריים, והשפה, כמו אנחנו יודעים את זה היום, השפה הזו
ממקדת בתוכה, ממצה בתוכה תפיסת עולם, הבנה של מציאות. השפה מכתיבה לכולנו צורת חשיבה. אוקיי? וכמובן, השפה היא נמצאת באזור מסוים, במקום טריטוריאלי. ויש קבוצה נוספת, רביעית, שטוענת שזה בסך הכל קבוצה אזרחית. אנחנו קבוצה אזרחית כמו צרפתים, כמו אנגלים, כמו אמריקאים, והדת שלנו היא משנית. זה לא שאני יהודי ואחרי זה ישראלי, אני קודם כל ישראלי. יהודי אני, אם אני רוצה להיות יהודי, כן, אם אני לא רוצה להיות יהודי, אז לא. אוקיי? התפיסה הקיצונית של הזרם הזה, זה הכנענים. אם כי היום אפשר לראות גם שיח כזה בארץ, שמי שדוגל בו כבר לא משתמש במונח הזה כנענים, אלא הוא משתמש במונח מדינת כל אזרחיה. אוקיי? אנחנו מדינה ככל המדינות, אתה יכול להיות צרפתי נוצרי, ולצאת למלחמה כנגד גרמני נוצרי, כי הדבר היותר חשוב זה לא הנצרות שבך, הדבר היותר חשוב זה האזרחות שלך. אוקיי? אז עד לפני כ-200 שנה, ארבעת הממדים הללו, שאני מתאר אותם כחבלים, היו כרוכים יחד, שזורים יחד. או שעמדת על זה, על אותו חבל, או שיצאת. ב-200 השנים האחרונות זה התפרק. זה התחיל להתפרק ב-1810, כאשר קמה התנועה הרפורמית ביהדות, ובאה ואמרה, מה זה היהדות הזו של 2000 השנים האחרונות, ההלכות הללו, שהן כבר לא רלוונטיות אלינו, וצריך לדאוג שהעם היהודי לא ילך וימשיך להתבולל, כי במהלך המאה ה-17 וה-18, כ-50% מיהדות אירופה התבוללה. 50%. אז התנועה הרפורמית באה ואמרה, בוא נעשה רפורמה ביהדות, על מנת שלא נלך לאיבוד, לא נמשיך להתבולל. 1890 קמה עוד תנועה קונסרבטיבית, עד 1800 מרבית העם היהודי או שהיה דתי או שלא היה לא דתי. הדתי במונחים האורתודוקסיים שלנו היום. התנועה הרפורמית בעצם והקונסרבטיבית שקמו יצרו זהות דתית שונה מאשר הזהות הדתית האורתודוקסית שאנחנו מכירים היום. ולמעשה היום האורתודוקסיה שהייתה פעם הרוב הפכה להיות המיעוט. היום 10% מהעם היהודי בערך אורתודוקסים, או אפילו יותר, תלוי לפי איזה מספרים, אפילו נגיד 20% אורתודוקסים, והשאר זה רפורמים, קונסרבטיביים, במדינת ישראל יש לנו איזה זן מאוד מעניין שנקרא חילוניים, אוקיי? שבהיסטוריה זה לא היה, אבל זה משקף תהליך היסטוריה אחר שקורה בעולם שנקרא חילון. החילון החל להתפתח לפני כ-400 שנה, אוקיי? וזה חלק מתהליך היסטורי, אנשים חושבים, לא, אני חילוני, זה בגלל שאני חילוני, לא, זה בגלל שאתה בקונטקסט היסטורי של חילון. יכול להיות שבעוד 200 שנה יעבור הגל הזה של חילון בהיסטוריה האנושית, ויהיה משהו אחר. אוקיי? וכמובן, במהלך ה-200 השנים האחרונות, קמה הציונות, שזה החילון הלאומי, אוקיי? ואחרי זה מלחמת העולם הראשונה, משברים גדולים מאוד, מלחמת העולם השנייה, בתקומה, ואנחנו כרגע הגענו למצב, בעולם ובמדינת ישראל, שהתפזרנו על ארבעת הקבוצות הללו, והגענו למצב שכל קבוצה כל כך מאמינה שהקבוצה השנייה טועה, עד שכבר אי אפשר למצוא מכנה משותף. המכנים המשותפים הולכים ומתפוררים. יש כאלה אומרים, טוב, בוא נעבוד על איחוד, בוא נעשה שינוי, בוא נעשה אחדות. זה הכל מילים ריקות, כי יש פה משהו עמוק מאוד שמתרחש. הגענו למצב שכבר כמעט בלתי אפשרי, ודאי וודאי לחבר את ארבעת הקבוצות יחדיו, ארבעת החבלים הללו,
ואולי גם כבר אי אפשר לייצר, אני יודע מה, איזשהו קונצנזוס בין ארבעת התפיסות הללו. זה המצב היום. אוקיי, השאלה היא איך זה הולך להמשיך להתפתח. כי אם זה ימשיך בקצב הזה, בדרך כלל מתרחשים מלחמות אזרחים. זה הוקטור הברור של תהליכים היסטוריים כאלה, גם בקבוצות אחרות. אוקיי, מי שחקר את זה בצורה רצינית זה דוקטור אבולוף אריאל, זה עבודת הדוקטורט שלו, ומה שהוא עשה בעבודת הדוקטורט שלו, היום הוא מרצה באוניברסיטת תל אביב, מה שהוא עשה זה שהוא ניתח את השיח הציוני זה 120 שנה, ומצא שהציונות, ההוגים הציונים, לא הצליחו לבוא להסכמה בדבר מה יותר חשוב, מארבעת הגישות הללו. וכל הזמן יש דיונים, וכל הזמן עד היום, כל הדיונים זה סביב איזה חבל יותר נכון לנו, איזה חבל יש לו יכולת שרידות גבוהה יותר. עד היום הוא טוען, הציונות לא הצליחה להגדיר את סדר העדיפויות של ארבעת החבלים הללו, לסדר אותם באיזשהו סדר, וגם להסכים לבנות תבנית של יחסים בין החבלים הללו, בין תפיסות העולם הללו. אוקיי? מי שבאמת גם זיהה את זה בצורה מחקרית וסוציולוגית, זה פוקס ורוזנר, לפני שנתיים נערך הם פרסמו ספר, ובעזרת כלי מעניין שהם פיתחו, הם ניסו לזהות את הקבוצות השונות בחברה הישראלית, היהודית, אוקיי? או הם אמנם לא הלכו לפי הניתוח הזה של אריאל, אבל זה יצא להם, אני חושב, ללא מודעות לכך, ומה שהם מצאו, שהחברה הישראלית בנויה בצורה מאוד מעניינת, בניגוד למה שהרבה אנשים חשבו. אז לאורך כל השנים, הערכה הייתה שיש במדינת ישראל בערך 10-20% דתיים, כשמדברים על דתיים, מדברים על מנעד גדול מאוד של דתיות, מאולטרה אורתודוקסים וכלה בדתיים לייט כאלה, וההנחה הייתה שיש 30% שהם חילוניים טוטלית, מהרבה מאוד בחינות, למשל, אני יודע מה, אוכלים ביום כיפור, או אוכלים לחם ביום, אין להם שום דבר יהודי בחיי היום-יום שלהם. אוקיי? והשאר, זה היה אמבה כזו, לא ידעו בכלל איך להחזיק את זה. ומה שהם מצאו זה דבר מאוד מעניין. מי שלא מכיר את האתר שלהם, כדאי שתכירו, כי כל אחד יכול לעשות את לקחת את השאלון שלהם ולזהות באיזה מקום כל אחד נמצא. אבל מה שהם מצאו זה ככה, פחות או יותר. יש במדינת ישראל היום 17% מהישראלים שהם, נקרא להם דתיים. אוקיי, מדגישים את המסורת היהודית, וזה יותר חשוב להם מאשר תקסים לאומיים סתם. אוקיי? 17%. אם תרצו, זה חרדים, זה חרדלים, זה ציונות דתית, בהרבה מאוד מקומות. זה הקצה האחד. הקצה השני, גם כן מאוד מעניין, אותם 30% שלא היה להם שום נקרא לזה ערכים יהודיים בחיי היום-יום שלהם, התפצלה לשתיים. 13% הפכו להיות אוניברסליים, אוקיי? זו הגדרה שלהם. הם לא חיים פה באזור, בקיצור. הם הראש שלהם בעולם, אנשי העולם הגדול. ממעיטים במסורת יהודית וממעיטים גם בתקסים לאומיים. פחות חשוב להם הלאומיות הישראלית ובוודאי ובוודאי על הדתיות היהודית. אבל קבוצה אחרת
אגב, היא באה לידי ביטוי בכל מיני דברים. אני מניח שאתם מכירים את הסרטון הזה. זה הסרטון שבו איזה מרצה באיזו מכללה כיסחה מישהו שהניח תפילין בשדה התעופה. למה שאני, אתה הפרעת לי, למה אני צריכה לתת לך? תלך לשום, שמה, מה אתה רוצה? למה אתה רוצה עכשיו? למה אל תשים לב אליה? למה אל תשים אותה מפריע לי? לא אני מפריע לך. לך אתה לשם. למה אתה לפה? נהדר, נכון? נהדר. אנטישמים הכי גדולים בו היו. למה שלא תלך לשם? למה? למה אתה מתעקש? למה אתה לא הולך לשם? למה שלא תלך לשם? כאן זה מקום ציבורי, במקום ציבורי אתה צריך ללכת לצד. לא להיות כאן לידי, במקום שאני יושבת. נו, נחמד, אתה מתחגש. אתם מכירים את הסרטון הזה? הוא היכה גלים במדינת ישראל, אישה מאוד, מאוד נקרא לזה פלורליסטית וחוקרת, והיא הראתה את חוסר הסבלנות שלה אל, אל, ה, אל סממנים יהודיים במדינת ישראל. זו הקבוצה הזו אוניברסלית, אבל יש מעליה עוד איזה קבוצה, אותם 30%, התפצלו אמרנו לשתי קבוצות, יש קבוצה קצת יותר לאומית, אבל לא רוצה לראות שום דבר מסורתי או יהודי בחיי היום יום במדינת ישראל. הקבוצה הזו מעשה התפצלה לשניים, אוקיי? ואפשר לראות אגב גם קורלציות עם הקבוצות הללו לכל מיני נקרא להם מפלגות היום במדינת ישראל. התגלית הגדולה של פוקס ורוזנר זו התגלית הזאת. הם מצאו ש-55% היום במדינת ישראל רוצים לראות מדינה עם סממנים יהודיים, לא מדינת הלכה, אבל מדינה עם סממנים יהודיים ברורים, וכמובן עם מנהגים יהודיים ועם ישראליות ולאומיות חזקה. שזה הדבר המאוד מעניין שהולך ומתפתח בחברה הישראלית. כרגע לקבוצה הזו אין הוגים, אין להם ייצוג פוליטי, אין להם תפיסת עולם ברורה של אידיאולוגיה, הם עדיין בשלבי התהוות. וזה יכול, יש המון סימנים לכך, החל מ ישיבות חילוניות וכלה בשיעורי זהות ודיונים מעניינים על מה זה מדינה יהודית, לא רק מדינה ליהודים. אבל הקבוצה הזאת תלך ותתפתח ותלך ותתגבש לפי פוקס ורוזנר. זו המגמה הכי חשובה שמתרחשת במדינת ישראל, והיא עדיין מתחת לרדאר של הרבה מאוד אנשים. זה במדינת ישראל. בארצות הברית, הקהילה השנייה בגודלה כרגע, יש תופעה הרבה יותר משמעותית. גם בארצות הברית, לאורך השנים חשבו שיש 10% אורתודוקסים, בערך 30% קונסרבטיביים, פעם הם היו הרוב, אבל הם הפכו להיות 30% קונסרבטיביים, ו-40% רפורמים. ומעט מאוד אנשים שהם בכלל לא רוצים שום קשר ליהדות. ומה שהם מצאו זה דבר מעניין. הם זה Pew Research Center, אחד המרכזי המחקר הידועים בארצות הברית. הם פיתחו מתודולוגיה מעניינת שבה הם בנו סולם של 7 דרגות של דתיות. וניתחו הרבה מאוד דתות בארצות הברית, איך הנוצרים, הקתולים, איך הפרוטסטנטים, איך הסיקים, איך המוסלמים, ומה שהם מצאו זה, יש את הדתיים ביותר, ויש את הכי לא דתיים, והפיזור בכל דת הוא הפיזור של הגאוס הרגיל, הקצוות הם הקטנים,
והמרכז הוא הגדול, המרכז הוא הרוב. אבל מה שמצאו אצל היהודים זו תופעה מעניינת. הם מצאו עוד פעם 17% מהיהודים האמריקאים דתיים, מעורבים יומיומית בחיי הדת שלהם. ארבע קבוצות, חמש הקבוצות במרכז, כל קבוצה היא ממש מיעוט, היא ממש קטנה, והקבוצה הכי תחתונה היא הקבוצה הכי גדולה. זאת אומרת, בנויה הפוך לחלוטין מאשר כל הקבוצות האחרות הדתיות בארצות הברית, וזה משמעותי, משום שהקבוצה הזו הם ממש מתנגדים לזה, לכל דת כלשהי. אוקיי? ודאי ודאי לדת היהודים. הם עדיין יקראו לעצמם יהודים, אבל הם לא רוצים לראות שום דבר יהודי. אגב, מתוך הקבוצה הזו כרגע יש גם אנטי-ישראליות וגם אנטי-דתיות, ויש הרבה מאוד תופעות שמתרחשות היום בארצות הברית. ותמונת המצב הזו שאתם רואים כאן למעשה היא משקפת את הפער שהולך ונוצר בין יהדות ארץ ישראל לבין יהדות ארצות הברית. שכולנו חווים את זה, אבל לא יודעים לנתח אותו, ולא יודעים להבין את המקורות שלו ואת המגמות שלו וכן הלאה. זה התמונה, הרקע של העבר, של ההווה וכמובן של וקטורים שונים. והשאלה היא, מה האתגרים שהרקע הזה מייצרים עבור החברה הישראלית ובכלל עבור העם היהודי באשר הוא? ופה אני מזהה שני אתגרים גדולים. אחד זה לנסות לטוות קשרים חדשים כדי לחבר בין ארבעת הזרמים הללו שהלכו והתפוררו להם לאורך 200 השנים האחרונות. זה דבר ראשון, אוקיי? אני טוען שאי אפשר לטוות אותם מחדש. זהו, הגענו כבר לשלב שכבר אף אחד לא רוצה לשמוע מהשני. אני טוען שאנחנו צריכים לבנות חבל חדש. אמנם משתמש בחבלים הקודמים, אבל הוא חייב להיות חדש לחלוטין. וכדי להסביר את זה, אני אתן מה שנקרא אנלוגיה אחרת. אוקיי? תרבויות שונות, כאשר הן עוברות תהליך כזה, אז בדרך כלל הן יוצרות לאומים, ישויות, קבוצות, סביב מה שנקרא ברית הגורל שלהם. זאת אומרת, הקבוצות הללו בדרך כלל נרדפות, והן בורחות לאיזשהו מקום ובונות איזושהי ישות חדשה. ואת הישות החדשה הם בונים על מנת שהגורל שלהם לא יחזור על עצמו. זה נקרא ברית גורל. אבל אי אפשר להמשיך להתקיים רק סביב ברית גורל, כי ברית גורל זה דבק חד פעמי. ארבע דורות הוא מתחיל להתפרק. כדי שאותה ישות תמשיך להתקיים, היא צריכה, מה שנקרא, להגדיר תכלית לקיום שלה העתידי. היא צריכה איזשהו רעיון מאגד שאליו היא צריכה לשאוף. לא משהו לברוח ממנו, אלא משהו לשאוף אליו. אנחנו קוראים לזה ברית ייעוד. מי שטבע את המונחים הללו, אמנם בקונטקסט דתי, זה הרב סולובייצ'יק, אבל אני לוקח אותם אל העולמות הלאומיים. עכשיו, במדינות רבות עשו את זה, אוקיי? במיוחד העמים שנמצאים במאבקים עם השכנים שלהם, הם צריכים להגדיר את עצמם. הם לא צריכים לומר רק מאיפה הם בורחים, הם צריכים לומר לאן הם שואפים, כדי שהשכנים יקבלו אותם, כדי שהשכנים יבינו, אוקיי, אתם עושים, אתם תורמים משהו לאנושות, אוקיי? במיוחד קבוצות באמת שנמצאות במאבק פנימי וחיצוני. זה לא פעם ראשונה זה יקרה, וזה כבר קרה לאורך הרבה מאוד זמן. זו באותה תבנית, למשל התרבות האמריקאית למעשה היא תרבות פרוטסטנטית שברחה מהדיכוי של העולם הקתולי באירופה. והייתה צריכה אחר זמן מה להגדיר את תכלית הקיום שלה, את הייעוד של האומה האמריקאית, לא הגורל, מאיפה הם בורחים. אוקיי? וגם שם, בתהליך מאוד כואב,
של רצח מנהיגים ומלחמת אזרחים, הם הגדירו. וברגע שהם הגדירו, יכלו לנסח חוקה, יכלו לנסח חוקים, ולנהל קבוצות שונות בתוך העם האמריקאי. ברית יהוד, מצאתי, חייבת להיות מוגדרת בשתיים, שלוש מילים בלבד, שממצים בתוכן פילוסופיה גדולה מאוד, וזה צריך להדהד פנימה ולהדהד החוצה. אז האמריקאים יצרו את ה-personal freedom, והביאו ברכה בלתי רגילה לעולם. אוקיי, זה לא רעיון חדש, אבל זה לפני כן, מה זאת אומרת? מה זה זכויות הפרט? כולנו היינו נתינים של המלך, של המושל, של הנסיך. אנחנו היינו שייכים למישהו. וארצות הברית אמרה, לא, יש זכויות הפרט. האדם הוא עומד בפני עצמו, יש לו חירויות, הממשל לא יכול להתאמר בו, והוא לא שייך לאף אחד. והם הגדירו את זה כמובן, וכמו יצרו חוקה, והלכו למלחמת אזרחים, 600, 800 אלף הרוגים, ומיליונים של פצועים. כי קבוצה גדולה מאוד, העם לא הסכימה לזה. הצרפתים גם כן עשו את אותו הדבר, והם בנו תכלית קיום של שלוש מילים, ליברטה, אגליטה, פרטרניטה. וגם זה אחרי שחיטה גדולה מאוד של אליטות, של מלכים, ומאבק דמים בתוך הקבוצות הצרפתיות, עד שזה התקבל ובנו חוקה ובנו חוקים, ולוקח מאות שנים עד שאתה מממש את זה. וכל הזמן יש דיונים בבתי המשפט העליונים, דיונים פוליטיים, כי כל הזמן יש ניואנסים שצריך לחזק, כל הזמן לתקן, כל הזמן לתחזק. הקהילה האירופית כרגע גם כן עוברת תהליך דומה. מאות שנים שחטו אחד את השני. השחיטה הגדולה ביותר הייתה מלחמת העולם השנייה. למעלה מ-70 מיליון איש. אז גם הם אמרו, יאללה מספיק, אנחנו שוחטים אחד את השני, בואו נבנה איזה ישות, קודם כל פיננסית, ואחרי זה כלכלית, ואחרי זה פוליטית, ולאט לאט אנחנו נהיה איזה מקבט של אנשים ותרבויות ושפות יחדיו, ונפסיק עם המלחמות הללו. וכרגע הם באמת, יש להם הצעה שהתקבלה, אבל אנחנו נראה את זה יותר ויותר מתחזק. הצעה שיש להם זה Unity in Diversity. וכמובן, האתגר הגדול של מדינת ישראל זה מה יכולה להיות ברית יהוד שרלוונטית למדינה יהודית, לא רק מדינה ליהודים. מה זה מדינה יהודית? אנחנו מתחבטים בצורה קשה מאוד, מה זה הדבר הזה? מה זה מדינה יהודית? מה זה מדינה דמוקרטית ויהודית? מה זה מדינה יהודית ומפותחת? ומה זה מדינה שיש לה, שהיא גם יהודית ויש לה 20% לפחות של בני מיעוטים? מה זה הדבר הזה? מה המטרה של כזו ישות? מה תכלית הקיום של כזו ישות? אז עדיין יש בתוכנו כרגע, בשלב שאתם ואני נמצאים, הגענו למצב שבו כל קבוצה אומרת, אני לא מעין אותי הקבוצה אחרת, אני רוצה רק שהקבוצה שלי תנצח. דימי לא תנצח, אני לא רוצה להיות שייך פה. זה המצב שבו אנחנו נמצאים, בדרך כלל מצב כזה מוביל לרצח של מנהיגים ומלחמות אזרחים. ואנחנו רואים את זה בשבועות האחרונים. זה מלחמות פוליטיים בין הקבוצות, זה מלחמות בין בני מיעוטים לבין הרוב, זה השכבות הללו מתפוצצים. ומי שחושב שלא יכולה להיות פה מלחמת אזרחים, אז הוא טומן את ראשו באדמה. והרבה אנשים, גם לפני רצח רבין, אמרו, בוא, אצלנו לא, מנהיג לא יארג, לא ירצח. והשאלה היא, מה יכולה להיות ברית כזאת? אוקיי? אז הרבה שנים התלבטתי בסוגיה הזו, ובספר הזה אני מרחיב את היריעה, אני מנסה להגדיר מה יכולה להיות ברית יהוד למדינה יהודית, מודרנית, דמוקרטית, מפותחת, מדעית, עם בני מיעוטים גדולים.
ומה שאני מציע בספר זה שני דברים. אחד, זה קודם כל נוסחה. איך יוצרים ברית יהוד? מהם המרכיבים שצריך לשים כדי שברית יהוד שתנוסח תהיה באמת ברת קיימה, ותהיה באמת אותנטית ורלוונטית לאורך לפחות 100-200 שנה. והדבר השני, אני מציע הצעה משלי, ואני אומר, ואני פותח את זה לדיון, ואומר, חבר'ה, כל מי שיש לו רעיונות, זה הזמן. כי אם אנחנו לא נעשה את זה, ולא נתחיל לעשות את זה כרגע, אנחנו מתגלגלים לכם את אזרחים. למה אנחנו צריכים את זה? אנחנו יכולים להימנע מזה. וזה מלחמת אזרחים בין דתיים לחילוניים, בין שמאל לימין, בין יהודים למוסלמים וערבים ונוצרים. למה ללכת לדבר הזה בהיסטוריה? למה לשרוט את... כשאנחנו יודעים מראש שאנחנו מתגלגלים לשם. ואני מציע הצעה שבנויה כמובן על רציונל פילוסופי, סדור, שיונק גם ממסורת עבר יהודית, מסורת מדעית, מסורת פילוסופית של אומות העולם, וגם רעיון שיש לו איזושהי תכלית לעתיד. יש לו, זה מהדהד נכון אל תהליכים שמתרחשים באנושות בכלל, לא רק פה באזור הזה ולקבוצה שלנו. ואני קורא לזה חירות הכלל. למעשה, אם אני צריך לסכם את זה בשני משפטים, שזה לא קל, זה מאוד קשה לי לסכם את זה בשני משפטים, בספר אני מראה את היסודות הפילוסופיים והמדעיים של הרעיון הזה, אבל אני אנסה לנסח את זה בפשטות. המהפכה הגדולה, התרומה הגדולה של האומה האמריקאית ב-200-300 השנים האחרונות, זה שהיא שמה פוקוס גדול מאוד על הפרט. ומסדה את זכויותיו ומסדה את את ה את אופיו ואת ערכיו וכן הלאה וכן הלאה. האדם הפרטי הפך להיות המרכז, הפוך ממה שהיה קודם לכן. קודם לכן הוא היה לא קיים, הוא היה נתין של מישהו או משהו, בין אם זה כומר, בין אם זה רב, בין אם זה מושל, בין אם זה נסיך, לא משנה מה. והם הביאו את האנושות לרמות גבוהות מאוד של התפתחות, רק כתוצאה מזה. זה שחרר אנרגיה אדירה של יצירתיות, זה שחרר אנרגיה של תמורה אישית והתפתחות אישית והתפתחות מעמדית ושוויון זכויות. זה מהפכה אדירה שהמין האנושי עשה במהלך 200 השנים האחרונות. וזה עדיין ממשיך, יש עדיין מדינות שעדיין לא הגיעו לזה. ובשביל זה עדיין לתרבות אמריקאית יש עדיין תפקיד בהיסטוריה של אומות העולם, של האנושות. אלא שכל רעיון יש בו כשלים. כל רעיון יש בו חורים שצריך למלא. למה? למשל, הרעיון הזה של חירות הפרט יצר אטומיזציה של החברה. מי שמכיר את זה בארצות הברית, רואה, כל אחד אני ואפסי עוד. אני מרכז העולם. לא מעניין אותי אף אחד אחר. והתוצאה היא שהתפרקות, התחושה הזו של יחדיו. כי כל אחד לעצמו. האטומיזציה הזו יש בה תופעות לוואי קשות מאוד כבר היום, ולאט לאט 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 בהיסטוריה היא גם תפרק אומות גדולות. אין רעיון שהוא לעד, אין מעצמה שהיא לעד. אז אני בא ואומר, אני רוצה להוסיף נדבך על חירות הפרט למה שאנחנו קוראים חירות הכלל. הכלל, שהגדרה של כלל היום זה למצוא מכנה משותף, למצוא קונצנזוס בין מגזרים, למצוא פשרות. לא, אני מגדיר כלל אחרת. אני מגדיר כלל כהתמזגות של קצוות, של יצירה חדשה כתוצאה מחיבורים של דברים סותרים. ואני מציע
איך להגדיר שהכלל מקבל מעמד יותר חשוב מאשר הפרט. לא שאני מבטל את הפרט, אני רק מוסיף נדבך שחסר בחירות הפרט. הרעיון הזה, אני גם נותן לו מוסדות, אני מנסה להבין איך אפשר לעשות חוקה מהדברים הללו, אבל זה סוג של רעיון שבא לומר שאנחנו יכולים גם לתרום לאנושות רעיון שיקח לנו 200-300 שנה לממש אותו. אחת הסיבות שאין לנו במדינת ישראל חוקה, זה בגלל שאין לנו ברית יהוד, תכלית קיום. ואנחנו מתווכחים, זה החוק הזה, חוק יסוד, זה חוקה, זה הרשות השופטת לוקחת לעצמה סמכות שלא ניתנה לה, והרשות המחוקקת מקבלת את העצבים הכי גדולים, כי מי שמכם וכן הלאה וכן הלאה. זה, כל זה נוצר בגלל שאין במדינת ישראל תכלית קיום, שצריך לנסח אותה בשתי מילים. ושתי המילים הללו צריכות לרכז את רעיון מאוד מאוד עמוק. ואז לבנות חוקה, ואז לעשות יחסים בין הרשויות הרבה יותר טובים. אבל אנחנו נמצאים באותה תקופה כרגע שהעסק מתפרק לנו, התחושה הזו שזה מתפרק, בגלל שאין לנו ברית יהוד. עכשיו, כל מיני אנשים שגם מדברים על הסוגיות הללו, אומרים, לא, אנחנו צריכים רק להתאחד. בואו נעשה איחודים, רק, מה זה איחוד? איחוד בלי מטרה משותפת, אין לה זכות קיום בכלל. אז היא תחזיק מעמד כנגד איזה משהו אחר כדי שלא יתרחש. אבל אין לה עומק, אין לה אותנטיות, והיא לא תחזיק מעמד. וארי שביט כתב גם כן ספר הזה, אבל אני לא רואה שהוא מציע שום דבר. הוא מציע כל מיני דברים, מה שנקרא פריפריאליים, כדי להרגיש יותר מאוחדים. בחזרה להיות עם. אבל עם למה? למה להיות עם? עד עכשיו היינו עם כדי שהגורל לא יחזור. בנינו בית לאומי כדי שהגורל שלנו לא יחזור. אבל למה צריך להיות עם במאה ה-21? אני יכול להיות פרט וחי מצוין בכל מקום כבר כמעט בעולם. אני לא צריך להיות עם ישראלי בשביל לחיות טוב. יש הרבה מקומות אחרים יותר טובים כפרטים לחיות בהם. פה אני מציע משהו עמוק שלא קל יהיה להסביר אותו, ולא קל כמובן יהיה ליישם אותו, אבל לפחות אני נותן את כיוון התנועה. הסוגיה האחרת שמעניינת אותי, אגב, הרעיון הזה זה רעיון שמשקף גם פיזיקה קוונטית וגם פילוסופיה מדעית וגם תפיסות עולם חדשות, היא כורכת יחדיו הרבה מאוד רעיונות, גם מהעבר, גם מהמסורת, גם מפילוסופיות אחרות וגם ממדעים עתידיים. אוקיי? מי שהסביר את זה לאחרונה טוב זה וייטהד, שהתחיל למסד את הפרדיגמה הזו ש המציאות, הפיזיקה, היא לא אטומים, אלא יחסים בין אטומים, הם שיוצרים את הטבע, היחסים בין החלקיקים, ולא כמות החלקיקים, שזה המקבילה של אטומיזציה וכלל, ויחסים בין פרטים, הם הופכים להיות הרבה יותר חשובים מאשר הפרטים עצמם. והשאלה השנייה, האתגר הגדול השני, זה מי הולך להיות המנהיגים של כזו מהפכה. כי מה שמצאתי הוא שלאורך השנים בהיסטוריה של העם היהודי, עד כה היו ארבעה שלבים בהתפתחות של הנרטיב והייעוד של העם היהודי. ארבע תקופות. כל תקופה היו לה מנהיגים מסוג אחר, תפיסת עולם מסוג אחר, שיטת ממשל מסוג אחר, שאיפה ותכלית מסוג אחר. הנה התקופות, התקופה הראשונה, כל תקופה בערך ארכה כ-500 שנה, שלושת התקופות הראשונות, ומה שמצאתי הוא שבהתחלה זה מתחיל עם איזה חזון גדול, עם רעיון גדול, ויש לו השלכות, איזה סוג של שיטת ממשל וערכים
ושיטה כלכלית וכן הלאה, ומצאתי שב-200 השנים האחרונות תמיד של כל תקופה, מתחילים להיות מחלוקות קשות מאוד, שבסופן יש אסון ויש התפרקות. ואחרי זה מתחילים מחדש. אז התקופה הראשונה זה תקופת השופטים, זה משטר קונפדרלי, של בו, שבו ראשי שבטים מדי פעם נותנים אחד לשני את ההובלה, אבל לא לקח הרבה זמן עד אשר התחילו מלחמות בין שבטים ושחיטה אחת גדולה, עד אשר היה ויכוח גדול, האם השיטה הזו טובה או לא טובה. תזכרו שאנחנו נמצאים כרגע בשיטה דמוקרטית, שגם לה יש צרות צרורות, גם היא יש לה תופעות לוואי. ולאורך השנים תמיד אנחנו עשינו רפורמות גדולות, ובסוף התהליך הזה, בסוף התקופה הזו, היו אנשים שאמרו אנחנו חייבים לעשות שיטת ממשל אחרת, שיטת הממשל המלוכנית. אוקיי? ואז כמובן במאבק גדול, ושמואל שם בהתחלה מכתיר למלך את שאול, שאול יש לו איזו תפיסת עולם מאוד ליברלית, אומר אנחנו רק נאחד את הקונפדרציות עליי, את הפדרציה הזו, בעיקר בשביל להילחם עם אויבים מבחוץ. אבל כל שבט ימשיך שיהיה לו נשיא, וימשיך שיהיה לו במות משלו, ותפילות משלו, וקורבנות משלו, שזה פחות או יותר מה שהיה. ואז קם דוד, מהפכן עוד יותר גדול, ואמר, מה פתאום, זו שיטה שלא תעבוד. השיטה היחידה שתעבוד זה שיטה ריכוזית, ודוד בעורמה ובעוצמה אדירה, ממסד מלך אחד, בעיר אחת, בשיטה כלכלית אחת, בדת אחת, זה מהלך בלתי רגיל שדוד עשה. הבן שלו ממשיך את דרכו ובונה פה איזה ממלכה לתפארת שבאים מרחוק ומקרוב להשתאות, אבל מיד אחרי שהוא נפטר, מתחילים שבע מלחמות אזרחים. מהלך 200 שנה, עד אשר 10 שבטים אומרים, תעזבו אותנו, אנחנו לא רוצים להיות שייכים אליכם. ובאמצע התהליך הזה, אפילו בונים חומה בין שבט יהודה לבין שאר השבטים. ומלחמות כל הזמן אחד עם השני, ושיטות ממשל, ושיטת שיפוט חדשה שבונים, בין אם זה פה, בין אם זה שם. בספר, אני, בחלק הראשון של הספר, אני מתאר את המהלכים הללו שהתרחשו. אבל גם זה מסתיים בכישלון אדיר. חורבן בית ראשון, פיזור של העם, מיליון איש במצרים, מיליון איש בזה, בבבל, ומי שנשאר פה זה מעט מאוד אנשים, עד אשר אנחנו מתחילים את התקופה השלישית, שמי שמוביל אותה זה בעצם עזרא ונחמיה, והכהנים בעצם מובילים את בית שני. ומשפחה של חשמונאים שהם כהנים, ומנסים לבנות אבל איפה? מתחילים עוד פעם מלחמות, אחים, ושחיטה אחת של השני, וקבוצות, כל אחד חושב שהוא הכי צודק, ורוצחים מנהיגים, מדהים לראות איך בתקופה הזו, כל אחד רוצח את המלך ולוקח את מקומו, כל אחד אומר, אני יכול להיות מלך יותר טוב. ובא חורבן בית שני. אחרי חורבן בית שני, למעשה הוקמה התקופה הכי ארוכה בהיסטוריה שלנו, שזה הרבנים, או הרבנות, כתבנו את התלמוד הירושלמי, ואת התלמוד הבבלי, ואת כל ההלכות, כל היהדות שאתם ואני מכירים, זה מהלך התקופה הזו. אוקיי? היא התקופה הכי ארוכה, אבל כפי שהזכרתי, לפני 200 שנה זה התחיל להתפרק. ואנחנו נמצאים כרגע באותה נקודת זמן בהיסטוריה, שרוב העם היהודי הולך להיות בארץ ישראל, מה שלא היה אף פעם. ורוב העם היהודי, הסמכות, תשימו לב, הסמכות של התקופות הללו בהתחלה זה היה שופטים, ואחרי זה מלכים, ואחרי זה כהנים, ואחרי זה רבנים, הם היו המובילים, הם היו המנהיגים. אנחנו הגענו לשלב חדש לחלוטין בהיסטוריה של העם היהודי, שהסמכות עוברת מאנשים בודדים אל העם. מה שאנחנו קוראים לו היום, לא רב, אלא הריבון.
והריבון הזה הולך לעצב את היהדות, הולך לשנות את הערכים, הולך לשנות את שיטת הממשל, שחלק מזה זה מה שאנחנו קוראים לו דמוקרטיה היום. אבל השאלה הגדולה היא מי הולך להוביל את התקופה החמישית הזאת. אני מצאתי מודל נחמד, מצאתי, כדי לומר מי הולך להוביל, מצאתי שיש פה איזושהי תבנית. מצאתי למשל שבכל תקופה היו שתי אליטות, שתי קבוצות שהתחרו ביניהם. מי יוביל? אז בתקופת השופטים, ראשי השבטים היו האליטה השלטת, אבל המלוכנים היו אלה שהיו דחויים ודחוקים. עד אשר בשלב הבא, אלה שהיו דחויים ודחוקים, תופסים את השלטון ומעצבים את שיטת הממשל לפי הערכים שלהם, לפי המסורת שלהם, לפי הסמכות שלהם. אוקיי, המלכים הם היו בעלי הסמכות, הם היו בעלי האוטוריטה, הם היו בעלי הרעיונות, הם היו הכל, הם היו מנהיגים כלכליים, מנהיגים צבאיים, הכל פה. ובתקופת המלכים הכהנים היו הדחויים. ואז כשהמלכות והמלוכנות קרסה והשיטה קרסה, אז הם אמרו אנחנו נעשה את זה יותר טוב, אנחנו נעשה חברה יותר שוויונית, אנחנו נעשה אותה יותר ערכית, אנחנו נעשה רפורמות מאוד משמעותיות. למשל הרפורמה הכי גדולה שהקבוצה הזו עשתה זה מי הוא יהודי. לפני כן יהודי הוגדר לפי אבא שלו. עזרא ונחמיה שינו את זה לאם יהודיה. לפי זה אנחנו הולכים. דרך אגב, זה מה שלמשל הרפורמים אומרים, בוא נחזור למצב הקודם, שהלכנו לפי האב, לא לפי האם. ואז נעשה גם לפי האב וגם לפי האם. ואז גם הכהנים כמובן כושלים כישלון חרוץ מאוד, מתחילים להיות מושחתים וכן הלאה. ואז הרבנים באו, וזו המהפכה הכי משמעותית שעשינו ב-2000 השנים האחרונות, מה שאנחנו קוראים לה מריטוקרטיה. פתאום אמרנו, לא, המהנהגה לא עוברת בקשרי שערים. לא אם אבא שלך מלך, אתה גם מלך. לא אם אבא שלך כהן, אתה גם כהן. אלא השכלה, מריטוקרטיה. אם אתה הופך להיות אחד משכיל, והקהילה מקבלת אותך בתור מנהיג, אז אתה מנהיג. וזו רפורמה בלתי רגילה בכל דבר. והשאלה הגדולה, מי היה פה בתקופה הזו דחוי ודחוק? שלהערכתי הם אלה שיובילו ויבואו עם רעיונות חדשים ויבואו עם יצירתיות חדשה כדי לפתור את הבעיות שקיימות היום וגם לקדם את הנרטיב היהודי והישראלי למאה ה-21, המאה ה-22. ולעניות דעתי, מה שאני רואה זה דבר אחד, אני קורא לזו אנשים, אנשיות, שהייתה דחויה ודחוקה. והיא תביא לנו רעיונות מסוג חדש, זה לא יהיה קל. זה לוקח, התהליכים האלו לוקחים 100-200 שנה עד שזה מתמסד ועד שזה מתקבל. אבל אני כבר רואה נקודות קטנות, מה שנקרא the long tail, ובספר אני מראה גם את הנקודות הללו ונותן גם את המאפיינים של ההנהגה הנשית. זה לא מאפיינים פסיכולוגיים וסוציולוגיים, לא. ואני גם לא מדבר על פמיניזם, אני לא מדבר על שוויון, לא, אני מדבר על צורת חשיבה נשית. לא אישה שתהיה מנהיגה, אוקיי? אז אני מקווה שאתם יצא לכם לקרוא את הספר הזה ותראו את זה בהרחבה. יש למישהו שאלות? ואחרת אנחנו נתפזר. אני רק רוצה להגיד שמה שאמרת ממש במשפט האחרון, זה יכול להתקשר עם המדרש של הלבנה והחמה, של העתיד לבוא הלבנה... נכון מאוד. תחזור לגודלה, ואומרים שזה... לא, חזל אומרים משפט יותר יפה. לעתיד לבוא, נקבה תסובב גבר. היא תהיה המנהיגה. זה כבר קורה. זה כבר קורה, לא, אבל זה תמיד היה בבית, אוקיי? בבית אנחנו לא מדברים. אנחנו מדברים על... נכון, זה חלק מתהליך שמתרחש בכל העולם. בכל העולם, רק מה? ב-50, 80 השנים האחרונות זה יותר שוויון מעמדות. כלכלי וחברתי וכן הלאה. פה אני מדבר על משהו אחר, על הנהגה של הגותית, רעיונות חדשים,
פתרון בעיות בדרך חדשה. ואני מראה כמובן כל מיני דמויות שכבר עושות את זה. גם פה וגם כל מיני מקומות בעולם, ואני גם מראה את הייחוד של צורת החשיבה הנשית. בפתרון בעיות, ואני מאמין שזה תהליך שיקח הרבה זמן, כי אנשים צריכות להוכיח את עצמן שיש להם משהו חדש, ואחרי זה שזה יתקבל, ואחרי זה לבדוק באמת אם זה באמת פותר בעיות, וזה לא סתם. אבל אני מאמין שהדור שלכם יעשה את זה. הדור שלי זה דור המדבר, אנחנו דור המעבר. אתם דור של, שאתם הרבה יותר בני חורים, אתם יכולים לקחת את הרגליים ללכת לכל מקום בעולם, ותחיו מצוין במקומות שונים, ואתם תשאלו את השאלות הקשות, איך עושים את זה ולמה עושים את זה. מישהו שרוצה לשאול? תודה רבה. אם לא, אנחנו ניפרד לשלום מהשנה הזו. תודה רבה. יאללה. אז להתראות, אם יש לכם שאלות וזה, תכתבו לי, ותזכרו ב-15 ביולי, אני מתחיל לתת ציונים. תודה רבה. יאללה, ביי. להתראות. ביי, להתראות.